האם חייזרים יכולים להתגייר? תלוי אם הם בני אדם או לא. בן אדם לא חייב לגור על כדור הארץ. אומנם כתוב הארץ נתן לבני אדם, אבל יכול להיות אדם עם תכונות של אדם על כוכב אחר. אבל אם לא, לא יכול להתגייר. כמו שאי אפשר לגייר קוף. אבל מישהו קוף מאוד מאוד חכם. גם אי אפשר לגייר שוטה, חולה נפש. כי הוא לא מבין בחיים שלו מה עושים עכשיו. הוא גם לא יכול לתת גט. כי הוא לא מבין מה קורה. טרגדיה. על כל פנים, עד היום הזה, לא פגשנו אף חייזר. כבר 75 שנה מדברים על זה, אבל לא פגשו אף חייזר, אף חולצה של חייזר, גרביים עם חטא, עיפרון, חוצץ שיניים, כלום, כלום. אומרים לה, מצאו, הם מוחבאים בבסיסים סודיים בארצות הברית. שטויות, שום דבר אינו סודי, הכל גולש החוץ. אומנם בארצות הברית, מחצית העם מאמין שיש חייזרים. ושני מיליון אנשים טוענים שהם פגשו חייזר. אמונה כל כך עיקשת לאורך השנים ובכמות האנשים בלי שום הוכחה קוראים לזה בלועזית מיתוס. למה יש מיתוס? כי אדם צריך את המיתוס הזה. כיוון שהוא צריך את זה, הוא מאמין. למה האדם צריך את המיתוס של החייזרים? למה זה כל כך חשוב? אז ככה, חייזר יש לו שתי תכונות, שלוש תכונות. ככה בכל הסיפורים. א', הוא מאוד מאוד חכם. מאוד מאוד משוכלל מבחינה טכנולוגית, מטוס שנוסע במהירות של 100,000 קילומטר של שעה, יש לו אקדח עם קו ירוק, יכול לזה, יש לו איזה מכשיר חשמלי, שם על הגוף, מדביק לו את העצמות, הוא מאוד מאוד משוכלל. כן, גם השם מכביד על השאלה מה הוא בא לחפש פה. כי הטכנולוגיה שלו פי 100 יותר טובה מהטכנולוגיה פה. תכונה שנייה, הוא נהנה. יש לו כל ההנאות שבעולם. מכל הסוגים, מכל הזנים, הוא יודע לייצר אותם בכישרונו הטכנולוגי. עכשיו חסר לו משהו. חסר לו רגש, הוא קר, אין לו רגש. מכיוון שכן, הוא בא על פני כדור הארץ לגנוב זרע מאנשים פרימיטיביים פה. אנחנו פרימיטיביים, כי אין לנו טכנולוגיה ואין לנו הנאות כל כך. הוא גונב זרע. כדי לחדש, להברר את הגזע שלו. ולכן, כל אלה שטוענים, נגיד 2 מיליון אמריקאים, שהם פגשו חייזר, בין הנסיבות, החייזר גנב לאיש זרע ולאישה זרע. זה מה שהם מספרים לפסיכולוג.
והפסיכולוג, במקום לומר להם שטויות, אומר, ודאי, הרגשת קשה, ספר לי, הוא מזדהה. יש לו, הוא מכיל וכן הלאה, הוא מקשיב באמפתיה, במקום לומר לו שזה שטויות. עכשיו, זה תיאור החייזרים, בשביל מי שלא מכיר חייזרים. אגב, אם יבוא פה חייזר לבקר בישיבה, אני אקבל אותו בסבר פנים יפות, אבל רק בתנאי אחד, שלא יגיד שיהודה ושומרון זה שלו. כי זה כבר מלחיץ אותי, כבר אין לי כוח לשמוע דברים כאלה. אבל אם הוא לא אומר דבר כזה, אקבל אותו. עכשיו, למה המיתוס הזה מתמיד? כי היוצור הזה, המאוד טכנולוגי והמאוד נהנתן, חסר רגש, זה מה שקורה למין האנושי. זה מה שקורה למין האנושי. במערב, על כל פנים, אדם, הטכנולוגיה מתפתחת, ההנאות, ואדם, הוא מאבד את הלב, הוא מאבד את הרגש. הוא טכנולוגי. וזה מטריד אותו. אבל זה קשה נפשית להודות על דבר כזה. ולכן הוא עושה מה שנקרא בפסיכולוגיה, פסיכואנליזה, השלכה. משליך את זה על מישהו אחר. כל הפוסל במומו פוסל. הוא משליך על מישהו אחר. ולכן המיתוס הזה מתמיד ומתמיד. כי המין האנושי מופחד, שזה מה שיקרה לו. האדם נהפך לאדם מחשב. אין צריך לומר שהמחשב הוא מאוד טכנולוגי, אבל אין לו רגש. אחד נבלע לו הקובץ במחשב. עבודה של 3 חודשים, מחשב, מחשב, תחזיר לי את הקובץ, לוחץ. ארור, ארור אתה בבואך, ארור אתה בצאת ארה. אדם הוא משתגע. במפעלים, שיש שם 200 אנשים עם מחשבים, יש פסיכולוג מיוחד, כדי לעזור להם לצאת מן התסכולים, ו... בגיל 50 מפטרים, כי מרוב תסכולים מתאבדים, וזה יושיט שם רע על המפעל. לכן בגיל 50 מפטרים. אז האדם הוא הפך לאדם מחשב. אדם מחשב. בכל המקצועות, כולל בישיבות, תלמיד ישיבה, מחשב. אתה לא יכול להיות בן אדם בלי המחשב. אבל המחשב הוא טכנולוגיה, כל הכל. כן, אבל צריך גם לב, צריך רגש. אז אם החייזר הוא יצור כזה, שכל מה שיש לו בראש זה טכנולוגיה מתפתחת, והנאות, ואין לו רגש, אי אפשר לגייר אותו. זה לא שייך. כי לגייר בן אדם, צריך שיאמין בריבונו של עולם, יאמין שמשה אמת ותורתו אמת, ויקיים מצוות, בן אדם לשם, בן אדם לחברו. ועד היום הזה לא מצאו חייזר כזה. בכל הסיפורים על החייזרים. טוב. אבל עקרונית, יכול להיות, רבותינו הראשונים דנו בזה, האם ייתכנו יצורים על כוכבים אחרים? יש אמרו כן, הקדוש ברוך הוא, מי מונע? יש אמרו לא, זה לא שייך, היה אומר לנו, כן אמר לנו. הראשונים לא דנו אם יש חייזרים או לא, אבל האם ייתכן דבר כזה? אני כבר לא זוכר מי אומר שלא, הרלב"ג, לא זוכר. אומרים שכן,
לא, לא משנה. האם מותר לקצור זרע מגופה של חייל שנהרג ולהשתמש בו כדי להכניס את אשתו להיריון? אם מותר, האם זה יכול לשמש תחליף לייבום ולחליצה? קודם כל, אין בזה מצווה, כי מת פטור ממצוות. למתים חופשי. אפשר לקבור מת בבגד שטנז, או בגד בלי ציצית. הוא פטור מן המצוות. ולכן, מה שלוקחים זרע מגופו ונותנים לאשתו, יש אפילו לפני כן, בגיוס, הוא כבר מוציא זרע ושם באיזה מקום ששומרים על כל שרה שלא תבוא. אבל מת פטור ממצוות, ולכן הוא לא קיים פריה ורבייה, ולכן עדיין צריך ייבום וחליצה. אמנם יש לו זרע, אז כתוב אין לו זרע, אבל זה לא נקרא זרע. כי אין זיקה בינו ובין זה, כי הוא מת. וכן שאר מצוות, שמת לא יכול לקיים. עכשיו, זה מבחינתו. אין לו מצווה, וצריך חליצה וייבום. סוגריים. היה פעם בחור ובחורה שלא קשורים, באו לבקר בכותל וחיכו לאוטובוס ודיברו ביניהם, דיברו, התקשרו, בסוף התחתנו. מזל טוב. אחרי שנה אמרו בוא נבקר בכותל ולהודות לכותל. בואו לכותל, הבחור נרצח. עכשיו היא זקוקת ייבום או חליצה. אבל המשפחה שלה האשימו את הבחור. הוא אשם. אז תשאלו אותי במה הוא אשם. הוא אשם. ולכן, לא, המשפחה של הבחור האשים את הבחורה, שבגללה הוא מת, כי אם לא היו מתחתנים הוא לא היה מת. פלפול עמוק. ולא הסכימו שאח שלו ייתן חליצה. הוא היה ילד, בן 12. אבל אמרו, הוא לא ייתן חליצה. ביום אמר מצווה, גנבנו אותו, גנבנו הכוונה תושבי הרוב היהודי, גנבו את הילד, הביא אותו, הוא נתן חליצה. ועקב זה גם התקרבו לבחורה, קצת עשתה תשובה וכולו. עד כאן סיפור טרגי על חליצה וייבום. עכשיו לגבי הבחורה, אתה עושה יתום. יתום זה עצוב. כתוב המון פעמים, וגם לא צריך כתוב. אבל לפעמים אין ברירה. אבא או אמא מתו, אז הוא יתום. או שהאבא או התגרשו, אז הוא חצי יתום. או אבא אנס אותה ונעלם. אמא, מה היא אשמה? אבל איך התחילה ליצור יתום, זה אכזרי. לכן כתבו גדולי ישראל, לגבי בחורה, היא כבר מבוגרת, היא התייאשה מללדת, מלהתחתן, שיכולה לקנות זרע בבנק הזרע, להיכנס להיריון. זה אכזרי.
זה נכון שהיא רוצה לממש אימהות. וזה רגש טהור ועליון. אבל על חשבון הילד, שאין לו אבא. זה יותר גרוע מיתום. היתום יש לו אבא, אבל הוא מת. אבל יש דבר כזה, אבא. הוא אפילו התגרשו. אז הוא נמצא פעם פה, פעם שם. אבל פה אין לו אבא בכלל. ילדים כאלה חוזרים מהגן, בוכה, חוזר בוכה. למה אתה בוכה? אמרו לי בגן, אין לך האבא, אין לך האבא. ילד כזה מתעורר באמצע הלילה, בוכה, אבא, אבא. אחד שאל את אמו, מי אבא שלי? היא אמרה, סטודנט אחד באוניברסיטה לרפואה, תרם זרע. הלכה הילדה לאוניברסיטה, עצרה כל סטודנט ואמרה לו, אתה אבא שלי? סיפורים נוראים כאלה, אפשר לספר בלי סוף. זה אכזרי כלפי הילד. ילד צריך אבא ואמא. נקודה. גם אם הם לא צדיקים, הם לא, הם לא בסדר. ולכן, מה שאפשר להציע לבחורה, זה בסדר, זה להקפיא ביצית. ככה שאם כבר היא בגיל שלא מסוגלת ללדת, והיא מתחתנת, אפשר להפרות את הביצית. הפריית ביצית זו טכניקה מעולה, פועל. 100%. זה אפשר להציע לה. אבל אי אפשר דבר כזה. הוא מסכן הילד. אין לו אבא. מה קראתי סיפור פעם? של הסופר הצרפתי גי דה מופסאן. זה מה שנקרא הספרות הריאליסטית, שמתארת את המציאות לא כמו שרוצים שהיא תהיה, אלא כמו שהיא. הסיפור נקרא, שכחתי את זה, פלוני הקטן. הילד מגיע לבית הספר, כיתה, לא יודע, ד', אין לך האבא, אין לך האבא. זה סיפור לפני 100 שנה, זה לא מזה, זה... האבא נעלם, אז היא אמא חד-הורית, אין לך אבא, אין לך אבא. לא נכון, גם לך אין אבא. לי יש אבא, הוא נפל במלחמה, ולך אין אבא. זה. הוא דוחף אותו, הילד הזה שאין לו אבא, דוחף וחזרה, הולכים מכות וזה וזה. טוב. בוכה, בוכה, הולך ליער, מתיישב על יד הנהר, הוא רוצה להתאבד. עובר איש אחד, הוא אומר לו, מה קורה ילד? הוא רוצה להתאבד, כן לי אבא. יאללה, נו באמת, בוא, תן יד. תן לו יד, מביא אותו הביתה. אמו רואה אותה איש, למה אתה בא לכאן? לא מספיק מדברים עליי? עוד אתה צריך לבוא לפה? עוד סליחה. הילד הזה איבד את הדרך. אומר הילד, לא נכון. לא איבדתי את הדרך. רציתי להתאבד. ועוד פעם, עושים לו צרות. לא, לא. אז הוא אומר, כן, לי אבא. אתה רוצה להיות אבא שלי? כן, אני אבא שלך. יופי, אני אבא שלך. מגיע לבית הספר, אין לך אבא, כן, יש לי אבא, זה הוא. לא נכון, הוא לא אבא שלך, הוא לא נשוי לאמא שלך, הוא לא אבא שלך. שוב פורס בבכי, הולך לחפש את הבן אדם איפה שהוא עובד, לא זוכר, מסגריה. אומרים החבר'ה במסגריה על הבן אדם. ראית את הבחורה? מצא חן בעיניך, כן. היא לא מושחתת. הם היו צריכים להתחתן. ובלילה, לפני החתונה, זה קרה. והוא נעלם.
אני לא מושחתת. מוצא חן בעיניך, תציע לנישואין. הוא מגיע עם הילד, שוב אתה בא, אמרתי לך, ולא בוא, במיוחד בלילה. רוצה להציע לך נישואין. כנס. אחרי שעתיים מודים לילד, אנחנו מתחתנים. אומר הבן אדם לילד, תגיד בבית הספר שיש לך אבא. ומי שיגיד לך שאין, תגיד לי, אני אבוא, אשבור לו את הפרצוף. עד כאן הסיפור. התופעה הזאת נקראת רשעות הילדים. לפעמים בילדים יש, לפעמים בילדים יש מרכיב של רשעות. לא נעים לומר את זה, אבל זה כבר לא... זה נקרא סימון הקטן. לא חושב, אולי זה תורגם לעברית. סימון הקטן. אז זה הסיפור של הילד הזה, שאין לו אבא. והוא מסכן. שאלה האחרונה. כן? אני יודע. אמרתי שזה לא מוסרי. זה רשות כלפי הילד, שאין לו אבא. אז מישהו אמר, אז זה מותר על פי הלכה, רק שזה לא מוסרי. כלומר, להיות מוסרי, אין הלכה כזאת. לא כתוב השם, ואומר השם משה לאמור, חייבים להיות מוסרי. לכן, אם ככה, לא חייבים להיות מוסרי. הבל. יהודים, אנו מאמינים שאנו עם עליון. הלכתית אסור, אמרתי, אסור, אסור, אסור. הפוסקים כתבו שאסור, כי זה לא מוסרי. זה רשות כלפי הילד. אבל אין פסוק, אל תהיה רשע, בסדר. מבטל לך כמוך, בסדר. מה אתה מוליד ילד מראש בלי אבא? יש עוד אנשים עושים את זה. אישה מתחתנת עם אישה, ואיש מתחתן עם איש, כל תועבות מצרים. טוב, עד כאן היום. שאלה לפעם הבאה.